חברים, שלום רב. אנחנו נמצאים בתקופת חירום. והשאלה הנשאלת, מה אנחנו עושים עם הגוף שלנו בעת הזאת? אני חייב להגיד לכם שנושא הקורונה הוא נושא זמני. יימצא פתרון. עוד חודשיים, עוד שלושה, עוד שנה. אבל מה עם הגוף שלנו? מה עם הבריאות שלנו? מה עם אורח החיים שלנו? ולכן יש לנו עכשיו הזדמנות לחשב מסלול מחדש. איך מטפלים? קודם כל, על ידי שינוי באורח החיים. השינוי חייב לבוא מאיתנו. לא צריך להיות חולה כדי להיות בריא. צריך להיות בריא כדי לא להיות חולה. אני אתן לכם מספר תרגילים בסיסיים לחלוטין. בואו נלך לעשות ביחד. תנועת רגליים של דקה. תיקחו דקה על השעון, תנו קצת זרימת דם לרגליים. לזה אני כמובן יכול לצרף גם תרגילי ידיים. אחת, שתיים, הרגליים כל הזמן עובדות, ואני יכול כמובן לצרף הרבה מאוד תרגילים. הבטן שלי סטטית, היא עובדת. הרגליים שלי עובדות. אני בסך הכל עושה צעדים של הליכה טיפה יותר מהירים. אני רוצה לעבוד טיפה יותר על הבטן? יופי, אז אנחנו יושבים על הכיסא ואנחנו עובדים קצת. אני עובד קצת על הבטן. אני רוצה לעשות תרגילים בדרגת קושי טיפה יותר גבוהה, אז אני שם פה ידיים ואני מתחיל מתרגיל אלכסוני. תסתכלו, שרי הבטן האלכסונים שלי עובדים. והנה צד שני, גם הרגליים עובדות וגם הבטן, ואני יכול לרכב על אופניים. מי מאיתנו לא רוכב על אופניים? זאת הדרך שלי להפעיל את המערכות. תסתכלו, יש לנו אין סוף אפשרויות. מה שחשוב זה לעשות. כל אחד לפי היכולת שלו. ראיתם לאט? קצת תנועות רגליים, קצת בטן, קצת ידיים. יופי של מעטפת. ולא לשכוח, לא צריך להיות חולה כדי להיות בריא. בוא נהיה כולנו בריאים. תודה רבה.